אנחנו עוסקים היום במאמר תצדיין, בפרשת חוקת, האחרון האחרון, ובחרתי פסקה במרכאות כפולות מוזרה. כאילו היא לא קלאסית, רב צדוק, שואל איזו שאלה, שאלה בפשט, מביא את המדרש רבה, את הזוהר, מעמיק את שאלת הפשט, ואז כאילו דרכה נכנס לאיזה יסוד, הוא הולך לשים פה יסוד מאוד משמעותי, אבל הוא מגיע אליו בכלל מכיוון אחר לגמרי, ואפשר לומר שזה יותר מבט על. מבט על שהוא קשור למקום שאנחנו נמצאים בספר במדבר. המקום שבו אנחנו נמצאים בספר במדבר. רגילים תמיד בפרשה הזאת לטפל הרבה בנושא של פרה אדומה, וכל הדברים האלה, אבל אחרי שעוברים את פרה אדומה, רואים שבפרשה הזאת יש כמה דברים מאוד, מאוד דרמטיים, מאוד דרמטיים במשמעות של המסע הזה שיצא בפרשת בעלותך, והתחילו בו כל הבלגנים, המסע הזה לארץ ישראל. כי שתי דמויות מאוד משמעויות נפטרות בפרשה הזאת. מרים, בהתחלה, ואחרי זה אהרון, בסדר? אחד. שתיים, משה נגזר עליו לא להיכנס לארץ, בסדר? זאת אומרת, הדמות השלישית, מבין השלישיית המנהיגים האלה, מגיעה למעשה גם אל איזשהו סוג של פיינל, ואנחנו מתחילים בפרשה הזאת ממש להתממשק עם ארץ ישראל. זה מתחיל בהתחלה ככה בניגוב קל עם אדום, אבל בסוף של הפרשה אנחנו שומעים בפעם הראשונה וישב ישראל בכל ערי האמורי בחשבון ובכל בנותיה. פעם ראשונה שעם ישראל אחרי יציאת מצרים, אחרי מעמד הר סיני, אחרי הנסיעה במדבר עם כל הבלגנים של עקבות התאווה וקורח וכל הזה, הוא פעם ראשונה הוא מתיישב. וישב ישראל בכל ערי האמורי בחשבון וכל בנותיה, והוא ממש כאילו כבר נוגע בארץ ישראל, אשכרה. רואים אותה בלי אמצעים. רואים ככה, נקי, פיקס, מדהים. כמו הים של רפיה. אלה זה של נצרים. וישב ישראל בארץ האמורי, פסוק למד ב', למד א', קדמים עוד יותר, בשן, זה ממש, ממש כבר יושבים את... בסוף, משם אנחנו יושבים לערבות מואב, ומסתבכים עם בלעם ועם בנות מואב וכל הפטנטים האלה, אבל הנדבך השני מאוד משמעותי כאן, שזה כבר לא התנועה במדבר הרגיל, זה נמצאים ממש על סיפה של הארץ. והסיפה של הארץ, אז שוב אני מדגיש, שתי דמויות מאוד משמעותיות נעלמות במרכאות, מרים ואהרון, והדמות השלישית היא הטופ של הטופ, גם היא מצד אחד נלחמת כבר את מלחמות הארץ, כובשת את עבר הירדן מצד אחד, מצד שני נגזר עליו לא להיכנס לארץ. בסדר? זה ליבה מאוד משמעותית של הפרשה, ורב צדוק רוצה להתבונן בדמויות האלה. מי הדמויות האלה, מה התפקידים שלהם, מה המהות שלהם, של הדמויות האלה שתיארתי ומה שסביבן. אבל הוא עושה את זה מכיוון אחר לגמרי, שגם, שפותח לנו זווית אחרת גם על שבת, על סעודות שבת ובעיקר על הקידוש. בסעודה שלישית דה שבת, אומר, לא קידשו חכמים, לא תקנו חכמים לקדש על היין. יש קידוש בליל שבת, זה בכלל לקדש את היום בכניסתו. יש קידוש, קידוש הרבה, קוראים לזה, קידוש שבת בבוקר, קוראים לזה קידוש הרבה, כי זה דווקא קידוש קטן. כי זה מסמן את קדושת היום, אבל זה לא שהוא באמת מקדש את היום. אתה לא מקדש את היום בקידוש הזה. בקידוש של ליל שבת אתה מקדש את היום. אנחנו היום פחות, כי אתה מגיע אחרי ערבית, אחרי שיר השירים, אחרי ידיד נפש והתעלויות, אתה כבר עמוק בתוך השבת. בזמן הראשונים היו מתפללים מבעוד יום, היית מגיע הביתה, זה היה על החשיכה, אז היית מקדש את היום. בסדר? אבל זה בשתי הסעודות, בלילה ובבוקר. זה תנאי לאכילה. אם אתה מקדש, אתה לא יכול לאכול. סעודה שלישית, אין קידוש. למה? של רב צדוק.
בסעודה שלישית לא תקנו חכמים לקדש על היין. העניין, עכשיו מה שהוא יעשה בחלק הראשון, שאת החלוקה הזאת לארבע פסקאות אני עשיתי, בטקסט המקורי לא מופיע, עכשיו מה שהוא יטפל בחלק הראשון, זה להתבונן בקידוש על היין, בקידוש על היין, למה מקדשים על היין דווקא, ומה משמעות היין, והשלכה שלה לעולם המצוות שלנו. בסדר? העניין הוא, דעית בזוהר הקדוש, יין אית מיני תרי גוונים. יש שני גוונים ביין. יין לבן ויין אדום. חיוור וסומק. בסדר? עכשיו זכה אחד היקבים זה, באזור יהודה שם, בתחרות הכי גדולה באיטליה. כן, יינות שם וזה, עניינים. זה לא סתם, זה תחרות יינות של אזורי יין. זאת אומרת, אזור יהודה, אזור לכיש היום, זה מוגדר כאזור יין. כן, יש בצרפת, יש באיטליה, בספרד, אזור יין, זכו במדליית זהב. בסדר? אומר צדוק, ביין יש שני גוונים, חיוור וסומק, יין לבן ויין אדום, כמו שקוראים לזה אצלנו, לבן ואדום. עכשיו שימו לב, יין, 70 אנפין, 70 צדדים, והעין בית, אז זה ביחד זה 72, שני גוונים, לבן ואדום, ועוד 70 צדדים, יין זה גימטריה 70. בסדר? זה נראה עכשיו בינתיים משחקי מילים וכל מיני, אבל אנחנו כבר יודעים שרב צדוק הוא לא עושה גימטריות סתם. זה הכל אצלו בסוף חותר לאיזה מהות. והנה הוא אומר, הוא לקבל אל מול טרין גוונין, שני הגוונים, די יין, אי הוא זכור ושמור די שבת. ו-70 תיבות שקידוש ויחולו. והנה עוד פעם, עין בית, המם הזה זה לא מם, זה וחולו, צריך להיות. אתם יכולים למחוק את זה. ועין בית. אז פעמיים הוא הראה לנו 72. 70 גימטריה של יין, ועוד שני צבעים, 72, וזכור ושמור בשבת 2, ועוד 70 תיבות בקידוש ויחולו. סבבה? עד עכשיו מיסטיקה. מיסטיקה עם גימטריות. בסדר? כאילו כמו שספרדים אוהבים, אם אלה לא מבינים, לא באנו להבין, הכל בסדר. תביא את אחריים. כן. גם המילה ויחולו היא 72. מה? בגימטריה? המילה ויחולו, כן. כן. אפשר להראות את זה מאוד, זה. כן. והיינו, מתחיל להסביר. כשבצד אומר והיינו, אנחנו מתחילים לנסות להבין. והיינו, דיין, עד כאן הוא ציטט את הפשוט הרעי המימנה, את הזו. דיין גימטריה 70. זה לא משחק מילים סתם. מרמז על 70 אנפין, 70 פנים, 70 פנים, 70 פנים לתורה. נכנס יין, יצא סוד. איזה סוד? 70 הפנים של התורה. זה מה שאמור לצאת עם היין. נכון? באת היום, חזק באת, אה? יפה. כן. 70 מחשבון. והיינו די יין גימטריה 70, מרמז על 70 אנפין, 70 אנפין, 70 פנים לתורה. והנה הוא אומר, והיינו יינה דה תורה דה בעל פה. למה? שדווקא בתורה שבעל פה יש 70 פנים. שימו לב לחתירה למהות של רב צדוק, שכנגד יש 70 סנהדרין. יש 70 בסנהדרין, שיוכלו להיות 70 דעות בדברי תורה. 70 פנים. דווקא, לכתחילה בכוונה, סנהדרין היא רחבה, יש בה 70 איש, ו-70 הטופ של הטופ של הטופ, שכל אחד הוא גאון מפני עצמו, כי לכתחילה, כי רוצים שיהיו 70 פנים בתורה. 70 פנים בתורה זה לא, אלה החיים אחי, אנחנו בני אדם, אנחנו מוגבלים, האדם הוא אף פעם לא תופס את כל ריבוי הפנים של, של המציאות האלוקית, אז תמיד יהיה לך כל מיני פנים, תמיד יהיה מחלוקות. לא, רב צדוק אומר, לכתחילה בסנהדרין יש 70 איש, ועוד אחד כדי להכריע, 70, כי כל המהות של תורה שבעל פה זה 70 פנים שלה. זה 70 הצדדים שהשכל האנושי הגאוני ביותר יודע להוציא מהתורה. שהתורה שבעל פה אמורה להוציא מהתורה שבכתב. שימו לב, כאן כתוב ש-70 פנים לתורה זה בתורה שבעל פה, לא בתורה שבכתב. תורה שבכתב היא סתומה. תורה שבעל פה לומדת את התורה שבכתב, את הקודש, את השורש שבתורה שבכתב, ומגלה בה 70 פנים.
אז השבעים האלה שמיוחסים ליין, זה בגלל שהיין הוא נקרא יינה דאורייטה. לכו לחמו בלחמי ושתו יין מסכתי. רב צדוק תמיד מצטט את הפסוק הזה, כי היין הוא מעורר, עם זה גם הוא יסגור את הפסקה. היין הוא מעורר, אתה שותה יין, אם אתה דופק את הראש יותר מדי, זה מטריף אותך. אם אתה שותה פחות, זה מדליק אותך. אם אתה שותה במידה, יין ישמח לבב אנוש. ישמח לב אנוש זה לא לעשות סמכם. שמחה זה התכונה של הבינה. זה דוחף אותך להבין יותר, לחדש יותר, וממילא לשמוח יותר. יין במידה הנכונה הוא מחולל שמחה. שמחה משמעותה חידוש. חידוש של מה? להוליד דברים חדשים שלא היו קודם כל. זה תכונת הבינה, והבינה היא קשורה לשמחה. הם הבנים, שמחה. לכן יין יש שמח לבב אנוש. והבינה, ליבה, הבינה זה הלב. בסדר? לכן היין פה זה לא סתם שהדביקו על היין את השבעים. בגלל שהיין הוא המנוע לעורר את האדם, להוליד דברים חדשים בנפש, שהוא לא זיהה קודם. ולזה קוראים סוד. לזה קוראים סוד. סוד זה לא מיסטיקה, זה לא שושו. סוד זה לגלות רובד פנימי שלא נחשף קודם. להוליד רובד פנימי שלא נחשף קודם. ואת זה עושה היין כשהוא בא במידה. כמו לדוגמה בקידוש. אנחנו שותים יין בקידוש שלפני שבת, אנחנו כאילו מתניעים תהליך לגלות בשבת סוד שבששת ימי המעשה הגוף שלנו מכסה עליו. זה היין השבעים, שבעים דעות, שבעים פנים לתורה. שורה תחתונה בסוף דבריו בפסקה הראשונה אומר בצדוק, השבעים פנים לתורה, שבעים אנשים בסנהדרין, זה לכתחילה. זה כאילו שבעת גאוני הגאונים גדולי האומה, שהם עמלים לגלות בתורה שבעל פה את כל הצדדים האפשריים שיכולים להיות בהבנה של החוכמה האלוקית, של התורה שבכתב שהשם נתן לנו. בסדר? ותרי גוונין, עכשיו הוא עובר לטפל ביין לבן ויין אדום, בסדר? ותרי גוונין, חיוור וסומק, לבן ואדום, היינו קדושת אברהם ויצחק. שימו לב, הוא סב את יעקב בצד, טפל בו בפסקה השנייה. היינו קדושת אברהם ויצחק, שמורה על אהבה ויראה. הצבעים הם אף פעם לא דבר שעומד בפני עצמו, לצבעים יש משמעות מוסרית, נפשית, פנימית. בסדר? תכלת זה יראה. לבן ואדום זה אהבה ויראה. למה? הנה הוא אומר, ואהבה, שכנגד טרין גוונין, אי הוא זכור ושמו. מה הדבקה הזאת שעשה הזוהר? אומר רב צדוק, זה בכלל לא הדבקה. דזכור, זכור את יום השבת לקודשו, כלל רמח מצוות עשה. ושמור, כלל שין סמכי מצוות לא תעשה. כמו שכתוב בזוהר הקדוש, בכמה דוכתי. ואותו דבר מופיע גם בירושלמי, ניגלה, הנה, מביא מקור מהזוהר, מראה אותו מפן שני בירושלמי, בניגלה. ואית בירושלמי, פרק הרואה, סוף מסכת ברכות, עשה מאהבה. כל העשייה שלך, את המצוות, את עבודת השם, תעשה מאהבה, לא מהיראה. שאם באת לשנוע, אם פתאום נוצר לך איזה דחף, איזה דחייה, דע שאתה אוהבו. כיוון שאתה אוהב את השם, אין אוהב שונא. זה רובד אחד. הרובד השני, עשה מהיראה. אל תפספס גם את הצד השני, שאתה עושה מתוך הכרת הגודל האלוקי, והקבלת מצוותו. שאם באת לבעות, דע שאתה ירא. היראה היא גורם, היא יוצרת אותך מלבעות, מלזלזל, מלזרוק. והיינו, עכשיו הוא מלביש את זה על הלבן והאדום, על אברהם ויצחק. היינו, דה אברהם היה מידתו אהבת השם. אהבת השם גוון חיוור, יין לבן, בחינת חסד. החסד, הצבע שלו זה לובן. בסדר? ועל ידי זה היה זריז במצוות עשה. כמו שאומרת הגמרא בחולין, שרב צדוק מצטט אותה הרבה, קרא זריזותי דאברהם כמשמלן. אברהם, המידה שלו הייתה הליכה, הזריזות, העשייה, היוזמה, הפעולה, העשה טוב. זה הוא חידש בעולם. העשה טוב. והעשה טוב הזה זה דרייב שהוא בא מהמקום של אהבה. כי אהבה היא רוצה להחיות, היא רוצה לתת, היא רוצה להשפיע, היא רוצה להתרחם. החסד הוא שפע ללא גבולות. בסדר? וזה הגוון חיוור, זה הלבן.
בחינת חסד. וזה גורם אצל האדם זריזות. אהבה, עשייה, רצון להחיות, גורם אצל האדם זריזות. זריזות מקורה באהבה. תראו שזה מרתק, כי זה, תכף הוא יסביר גם את הזהירות. הנה, ויצחק מידתו היראה, מה שנקרא בכתובים פחד יצחק. לולא אלוהי אברהם ופחד יצחק היה לי, אומר יעקב, זה גוון סומה, גוון אדום. ועל ידי זה באה זהירות. איזה זהירות? זהירות במצוות לא תעשה. תראו רב מעניין שספר מסילת ישרים, ששתי המידות הראשונות שלו זה הזריזות והזהירות ואחרי הזריזות, הוא כאילו בנוי הפוך, הוא בנוי יצחק ואחרי זה אברהם. הוא בנוי זהירות, התבוננות, פיקוח, לבדוק את המעשים שלו וכן הלאה וכן הלאה, ומתוכו הוא יעבור אחרי זה למידת הזריזות. בפרקטיקה המוסרית, כאילו רמח"ל אומר, אתה מתחיל מיצחק ועובר לאברהם, כמו? כמו בשבת. סעודת ליל שבת, חקל תפוחים קדישין, יצחק. שבת בבוקר, אברהם, עתיקה קדישה. סדר הפוך. גם במסילת שרים זה בנוי ככה. וכאן הוא אומר, על ידי זה באה זהירות, במצוות לא תעשה. וכמו שכתוב בפירוש רש"י לריף, זהירות הנזהר מעבירות, זריזות שיהיה זהיר לעשות מצוות. זהירות, זהירות האמנעה, זריזות עשייה חיובית, עשייה אקטיבית. זה אברהם ויצחק. זה מתחיל, אברהם מוליד את יצחק, כי קודם כל הופעת האמונה, הופעת החיים, הופעת החיים מהשם, זה קודם כל בהופעת חיים. אחרי זה שמים גבולות, יצחק. אבל בפרקטיקה המוסרית, אתה מתחיל מיראה ומשם מטפס לאהבה. בסדר? בהופעת החיים אתה מתחיל מאברהם ועובר ליצחק, מתחיל מאהבה, כי אתה לא יכול להוליד מיראה. כי אתה לא יכול להתחיל מגבולות, את מה אתה מגביל. אלא אתה מתחיל קודם כל מאהבה, מחסד, משפע, מהופעת חיים. ואז אתה מכניס אותם לסדרים, למבנים הנכונים. יראה, בסדר? אתה לא יכול להתחיל הפוך. בסדר? זה בסדרי הופעת החיים. בפרקטיקה המוסרית אתה מתחיל מיצחק, כי אתה מתחיל מזהירות, אתה מתחיל קודם כל מסור מרע, אתה מתחיל מהמנעה של שלילה, ומתוך זה אתה זריז לעשות מצוות. בסדר? זה המודל שמסורטט כאן, זה גם פחות או יותר המודל של המסילת שרים. כל זה בחלק הראשון הזה בא להסביר למה עושים קידוש על היין, ולמה יש שני סוגים, יש שני צבעים ליין. זה לא משחקים, יין אדום ויין לבן, זה לא משחקים של צרפתים. זה עומק רוחני. זה עומק רוחני, זה שני הצבעים של היין, שהוא אמור לעורר בך, לחשוף את 70 הפנים של התורה. שני הגוונים האלה זה שתי המידות היסודיות, שבעזרתם אתה חי את התורה הזאת, שאתה מגלה בה 70 פנים. ובזוהר הקדוש, הנה עכשיו הוא נכנס למה שקראתי לדמויות של לדמויות המדבר. אפשר היה את הכותרת, במקום לכתוב קידוש מסעודה שלישית וגדולי האומה, אפשר לכתוב דמויות המדבר, אבל זה מילים כאלה לא מובנות, אז שרנו את זה ככה. עכשיו הוא יורד עם מה שהוא הסביר בחלק הראשון לתוך הדמויות המרכזיות של הפרשה שלנו, מרים, אהרון ומשה, שנפטרות בפרשה שלנו. וזוהר הקדוש, מרים סיהרה, משה שימשה, אהרון דרוע ימינה, חור דמרוע שמאלה, ואמרי לה נחשון בן עמינדב. לא רק שזה זוהר ואנחנו לא מבינים כלום, אנחנו באמת לא מבינים כלום. לקח כאילו את שלושת הדמויות, את מנהיגי המדבר, שלושת האחים מנהיגי המדבר, הדביק להם את נחשון בן עמינדב. מאיפה הבאתם אותו פתאום? ומאיפה היה איתנו נחשון בן עמינדב? קריאת ים סוף. נחשון בן עמינדב הדביק אותו לזה ועשה המבנה. אומר משה הוא השמש, מרים היא הירח. איפה שמענו דבר כזה? מרים היא הירח, אהרון הוא זרוע ימין וחור זרוע שמאל. אהרון זרוע ימין וחור זרוע שמאל, אני יכול עוד איכשהו להבין למה? גם מלחמת המלך. בסדר?
אהרון מחזיק מצד ימין, חור מצד שמאל, והיו ידיו אמונה. זה לפני שזה ספר של הרבלי, זה פסוק. משם זה בא השם. לא, שאני מתבלבל פשוט. אז יחשבו שמשה למד בבני דוד. לא, יהושע בטוח למד בבני. יהושע זה בן דוד קלאסי, בוא נחבל על הזמן. רק הוא צריך לשיר את השיר, זה שורו, צריך למד אותו את השור הזה. צריך לעשות, זהו, צריך לעשות נסיעה לקבר יהושע בן נון, אולי תארגן. קבר יהושע בן נון ולשיר שורו שם. אה? האם, וואלה. אז אני לא מפוקס. מה, אתה מסית ומדיח פה את החבר'ה? מה עכשיו? אה? לא אני, אתה אומר. היי. המצאה חדשה במרכאות, מרים היא הלבנה, מרים היא הירח. הירח מקבל את האור מהשמש, משה הוא השמש. אז כאילו יחסי שמש ירח, זה לא משה יהושע, זה משה מרים. חידוש ראשון. אהרון זרוע ימין, חור זרוע שמאל. אני מבין את המקור ממלחמת המלאק, אבל מה המשמעות של זה? ופתאום החידוש השלישי, הכניסו פה את נחשון בן עמינדב, איך הוא קשור לעניין, הוא לא בא, חור עוד איכשהו קשור, שפוכה, נחשון בן עמינדב, מאיפה הוא הגיע לפה? אה? מי? מי? כן, בסדר, זה, פה זה חור נולד, הוא משפוכה ממש, מרים, והיינו, הנה הוא מתחיל עכשיו לפרק את המשוואה הזו, שימו לב, והיינו, זה משה רבנו הוא כמו יעקב אבינו. הנה תובנה מספר אחת. היא ידועה, אם נמצאת הרבה ברב צדוק, משה רבנו הוא כמו יעקב אבינו, עליו השלום. שהוא בחינת, מה זה? תלמוד תורה? מה זה? תת, תפארת. שהוא בחינת תפארת. ונקרא שמש. הוא מתחיל לפענח למה משה נקרא שמש. ונקרא שמש, כי משה הוא כמו יעקב. יא משה זה היה, כן, הנה הוא הסביר. כמו שנאמר בפסוק, והנה השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. והוא אומר לו, בוא נבוא אני ואימך. אז מכאן רואים שבחלום של יוסף, כשהוא חלם על אני ואימך ואביך, יעקב ישר הבין מה הנמשל. יוסף מספר, ראיתי השמש, הרי הכוכבים, מגלומניה, משתחווים לי, אומר לו, בוא נה, נראה לך אני ואימא שלך נשתחווה לך, אהבת על עצמך. לא, זה עומק גדול. אבל כאן שם רואים שיעקב נקרא שמש. ולפי זה המדרש אומר, בבראשית רבה פרשת ויצא, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, ויפגע במקום, וילן שם קיבה השמש. פשט, קיבה השמש, השמש שקע לו. נתקע כאילו בזה, נשאר לישון שם. עד תשים שם. אבל הגמרא שם, המדרש אומר, שהמלאכים, התחילו לצעוק, כשהם ראו את יעקב שם, בא השמש, בא השמש, בא השמש. הם לא התגוונו השמש שוקעת, הם אמרו על יעקב שהוא השמש. והנה הוא אמר, מי גילה לו ליוסף ששמי שמש? ובאמת ליעקב, שהוא בבחינת שמש, היו טרין דרועין, היו לו שני זרועות. מי הזרועות שלו? זה הדור הבא, אבל הוא דווקא לא שם את זה, סתכל בטקסט. והיה לו טרין דרועין, אברהם ויצחק, בבחינת חסר וגבורה. אצל יעקב, הזרועות שלו הם מה שמביאות אליו, מה שמתגלה בו, כי כתוב שיעקב הוא בחיר שבאבות, כי כתוב בספר דברים, יעקב, חבל נחלתו. איך עושים חבל? לוקחים שלושה גדילים ושמים אותם, אברהם, יצחק ויעקב, עושים מהם חבל אחד, זה יעקב. יעקב הוא גם אחד הגדילים, זאת אומרת, שליש, איך המרכיב שלישי באיך אתה בונה את עם ישראל, מצד שני הוא החבל, חבל נחלתו. לכן כאילו רב צדוק כאן אומר שיעקב אבינו אמנם הוא בא מאברהם יצחק ויעקב, אבל מצד שני הוא גם כלול מהם. אז יש לו כאילו שתי זרועות שהן כלולות בתוך המידה שלו, מידת האמת, מידת התפארת, שני הזרועות שלו, לכן הוא משתמש בביטוי, והיה לו ליעקב טרין דרועין, שני זרועות, שני צירים, שהוא מכיל אותם, אברהם ויצחק, בחינת חסד וגבורה. מה קיבלנו בפסקה הזאת? יעקב הוא נמשל לשמש. כלומר, יעקב אבינו, הנה אני מתרגם את המושג שמש, הוא האדם, האישיות, שבה מתגלה האור האלוקי, האור של התורה,
בצורה השלמה ביותר שהיא יכולה להתגלות בעולם. לכן התורה נקראת תפארת, לכן המהר"ל קרא לספרו על התורה והמצוות תפארת ישראל. נכון, תכף נראה את זה. מה, יעקב אבינו, מידתו מידת התפארת. התפארת שווה האמת, כי זה באמת, זה האמת האלוקית, זה לא האמת הסובייקטיבית האנושית, זה האמת האלוקית כפי שהיא מופיעה בעולם. זה הפרי של הופעת השם בעולם. פרי, פאר, בתפארת. יעקב אבינו, אם כן, הוא הטופ, השיא של שמה שהאור האלוקי יכול להופיע בעולם, שהתוכן האלוקי יכול להתגלות בעולם. זה השמש, לכן הוא נקרא שמש. הוא כאילו מקור אור מצד עצמו. בסדר? יעקב. וכמו כל שמש, הוא צריך שיהיה לו שני זרועות, כמו שנראה תכף בהמשך, משה, שהוא השמש, יושב במלחמת עמלק, ואהרון וחור מחזיקים את הזרועות שלו, כלומר הם המנופים שלו, הם ההמשכה של האור שלו לתוך המציאות, כמו שהזרועות, הן מתפעלות את מה שהראש אומר לעשות, יש את הגוף, התפארת נקראת גוף, ויש לה שני זרועות, שתי רגליים ושתי זרועות, הזרועות הן מוציאות אל הפועל את מה שהגוף רוצה לעשות. ככה יעקב הוא משה, יעקב סליחה הוא השמש, ויש לו שתי זרועות. אותו דבר הוא אומר משה, וכן משה שהיה גם כן בחינת שימשה, הוא גם היה מבחינת שמש, וכמו שכתוב בזוהר הקדוש ובתיקונים, משה מלגב הווה, דם מגופה ודם מנשמתה. משה כאילו הוא מלגב, הוא מבפנים. משה הוא הבפנוכו של יעקב, או בשפה אחרת, משה מגלה את הפנימיות של יעקב. כל הקדושה, כל האמונה, כל הגילוי, כל התפארת, כל העומק הקדושה שמופיעה ביעקב אבינו, העומק הפנימי שלה שמתגלה כתורה של עם ישראל, זה משה רבנו. לכן חז"ל אומרים יעקב מלבר, משה מלגב. התורה שמשה מגלה בעולם היא העומק הפנימי שמה שמתגלה בצורה פרטית ביעקב אבינו. לכן יעקב אבינו מידתו מידת התפארת, מידתו מידת האמת, כי התוכן הפנימי שלו זה מה שהתגלה דרך משה, תורת אמת נתן לנו. ברוך אשר בחר בנו. זכרו תורת משה עבדי. שזה הופעת האמת האלוקית השלמה במציאות. מה, משה הוא יותר מיעקב? לא, משה הוא הפנים, הוא המלגב של יעקב. התפארת המתגלה ביעקב מופיעה במשה שמביא לנו את התורה. ולכן, והיה גם כן, משה צריך טרנדרואין. הוא גם צריך שני זרועות, שני מנופים, שני כלים שהם מגלים את זה במציאות. והיה אהרון מימינה, ימין מדעת החסד, לכן אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות, מקרבן לתורה. אני כהן איש החסד, כותב הרב, הרב זצל, הרב אברהם יצחק הכהן קוק, לרב הלוי, שמו הפרטי היה בעל דורות אחרונים, וואי ברח לי, יצחק אייזיק הלוי. היה חוקר, היה תלמיד חכם גדול בגרמניה, חוקר משנה ותלמוד, היסטוריון, והוא כתב, הוא ככה כתב מתוך המקורות נגד כל ביקורת התלמוד וביקורת המקרא וביקורת הטקסטים הזה, הוא היה טיפוס ככה לוחמני, והוא כל הזמן דחף את הרב, מאבקים וזה וזה, אז הרב כתב לו, אני כהן, אני איש החסד, אתה לוי, הלוויים הם מי להשם אליי, לכן כאילו אני מחנך את הנכדים שלי, מי להשם עשה לו, עושים לך, מכירים, יש שטיחים, חצי שקל, ויש חמצוץ עם שני צול, מכירים? זה רק שם בספרייה, פה אין את זה, פה זה רק בקטנה, לא מביאים את זה לפה, כאלה. אז פעם ראשונה הבאתי את זה לנכדים שלי, חמצוץ כזה, אבא כזה, אחי, אתה יום שלם עובד עליו. בסדר? מחזיקים אותו ככה, מי להשם אליי? זה כדי לעדן את החרב. אבל באמת מילה השם אליי זה החרב של לוי. החרב של הלוויים. זה לוי המקורי המקורי משכם. זוכרים אותו? שם לא כדאי להיות בה, לא כדאי לעמוד בדרכו. האש הזאת, האש הזאת של שכם היא עודנה, היא עודנה, היא עוד עברה תהליכים שם בדרך, אבל היא עודנה ובסופו של דבר היא נכנסה לבית המקדש, אבל לפני כן
היא באמת הגנה על אחרי חטא העגל, מילה שם אליי, והרגו את כל מי שלא צריך. זה כבר התהליך המעודן של הדבר הזה. אז אהרון הוא מימינה, כי בתוך הלוויים הוא כהן, הוא הכהן איש החסד. וחור דרוע דשמאלה, והיינו שימו לב לדבר מעניין, והיינו בחינת תורה שבעל פה, שהוא משמאלה. למה תורה שבעל פה זה משמאל? למה תורה שבעל פה זה משמאל? למה היא מצד שמאל? מה זה צד שמאל? לפני הרן, קודם כל, זה גבורה, כן, אבל מה זה עוד? גבורה, יראה, מה עוד? גבולות, פרטים, חלוקה, דין, דינים, חוקים, מרחק, לעולם תהיה שמאל, דוחה, וימין מקרבת, לעולם תהיה שמאל דוחה, באמת שמאל שמה. בסדר? שמאל היא מבטאת את המרחק, כיוון שאתה מרחיק, אז אתה, זה לא עוד פעם, חסד, שפע חסר גבולות, אתה מרחיק, אתה ממקם, אתה מחלק, אתה מגדיר, אתה מגביל, אתה מפרט, זה תורה שבעל פה. מה היא עושה? היא לוקחת את התורה שבכתב, את המכלול הפני העליון של התורה שבכתב, והיא מפרקת אותה, דרך השכל של האדם, דרך הפה, תורה שבעל פה. היא מפרקת את התוכן הכללי, העליון, האלוקי, הנרחב, מפרקת אותה לרכיבים. זה לא רק ככה בלימוד תורה, זה גם ככה בחיים. יש מימד אחד של שפע, של נתינה, של החיבור, של קרבה, של כאילו אין גבולות. אתה רק רוצה לעטוף, לאהוב, להחיות, ויש אחרי זה מימד שבו אתה צריך להכניס את הדברים לחלוקה, להרחיק, לקרב, לחלק, לפרט, להגדיר, אתה פה, אתה כאן, זה כאן, זה התורה שבעל פה. היא עוברת דרך הפה, אבל זה לא הפה המברבר, זה הפה המשכיל, זה הפה הלומד, והפה הזה זה המימד של השמאל. וכמו שכתוב בזוהר הקדוש, תחזיקו עכשיו חזק, שחשב שם, הזוהר, איפה שהוא עוסק בזה, 310 עולמות, להנחיל לאוהבה יש. סוף סוף השס, להנחיל לאוהבה יש. והוא עושה חלוקה מעניינת, תשימו לב, חידוש, זה הזוהר. 207 עולמות די ימינה, 103 עולמות משמאל. זאת אומרת, עוצמת הקרבה, הנתינה, השפע, האהבה, היא גדולה מעוצמת השמאל. הימין הוא יותר חזק מהשמאל. גם היום. ולכן, supposed to be. ולכן, כשעשו העגל, שהגימטריה שלו גם כן, קוף ג' 103, כמו סיטרה דסמולה, ששמו חושך לאור, נהרג חור. כי חור, הוא היה הצד של התורה שבעל פה. אהרון זה הצד של השפע, של החסד, של הקרבה, אוהב את הבריות, חור זה, זה כמו חירות, זה כמו זה יראה. חור כרפס ותחלת, שנזכר במגילה. לכן כשעשו העגל, עגל זה גימטריה 103, 70 ועוד למד, 100 ועוד ג' 3. שגימטריה גם כן ג' שהפכו חושך לאור, נהרג חור. והתורה שבעל פה כלול בתורה שבכתב, כמו שנתבר במקום אחר, בתורה שבעל פה של משה רבן. מה הרווחנו, מה הבנו מתוך הפסקה הזאת? הבנו ארגון מחודש של הדמויות המרכזיות של המדבר שנפטרות בפרשה שלנו. משה רבנו הוא המייצג של יעקב. הוא הגילוי של יעקב בכלל האומה. התוכן שמופיע ביעקב אבינו, מידת התפארת, מידת האמת, מידת הענווה, בצדוק מראה בכמה מקומות שמידתו של יעקב, מידת הענווה, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. מה המקביל של יעקב בענווה? משה רבנו, והאיש משה ענב מכל האדם, משה אמת ותורתו אמת, מידת האמת של יעקב. אז משה איננו אלא השתקפות של יעקב, חשיפת הפנים של מידת התפארת של יעקב, גילוי התורה. בסדר? עוצמה כזאת אדירה
היא חייבת זרועות, היא חייבת מימדים שיפרטו אותה. ואת זה עושים אהרון מצד אחד, שהוא איש החסד, אהבה, הוא מקרבן לתורה, בסדר? הוא התלמיד של משה רבנו, הלומד התורה שבכתב משה רבנו, וחור שהוא מייצג את הצד של תורה שבעל פה. ואתה צריך את שני הצדדים האלה. כדי לנצח את העמלק, את הרוע המהותי, אתה צריך קודם כל שמש, אתה צריך שיעקב אבינו, יהפוך לעם, שהתפארת של יעקב תהפוך לתורה של אומה, ואתה צריך שני כוחות, שני זרועות, שני צירים, כמו שקיבלת את זה מאברהם ויצחק, שני צירים, אהרון וחור. תראו שפה מסרטט רב צדוק, בלי להגיד את זה, הוא מסרטט את הדמויות האלה של הפרשה הזו. אהרון שנפטר ויעלה לאור ההר ויפטר שם ואלעזר יורש אותו, הוא הגילוי, החסד שבא מתוך התורה של משה, מתוך עוצמת האור הזאת של משה. הצד של התורה שבעל פה, של היראה, של המרחק, של החוקים, של הגבולות, של זה, את זה מייצג חור. חור הוא בנה של מרים, ולכן הוא פתח ואמר שמרים היא הלבנה, היא הסיהרה, כמו כנסת ישראל, זה התורה שבעל פה. חור הוא הביטוי של אמא שלו באחיזה במשה. בסדר? יש פה מימד שרב צדוק לא מרחיב אותו כאן, כי הוא ישר הולך עכשיו לנחשון, ואני לא רוצה לפספס את זה, ושאר הולך לנחשון, יש משהו שרב צדוק לא מפתח כאן, והוא שמרים, באמת בשלישייה הזאת, של משה, אהרון ומרים, בשלישייה הזאת, מרים היא כוח החיים, היא פן אחר של כוח החיים של האומה. זה לא סתם שהוא אומר דווקא לאישה שהיא הלבנה, היא הסיהרה, כי הכוח שלה לקבל את הקדושה של השם יתברך, כמו שהלבנה מקבלת את אור השמש, בסדר? זה הכוח של מרים. שבוע הבא בעזרת השם יהיה הכנס של בניין שלם. הפעם הראשונה, נראה לי זה לא היה בשנה הראשונה, זה היה בשנה השנייה, הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, בא לדבר. זה היה ממש כמו השנה בפרשת חוקת, והוא דיבר על מרים. דיבר על מרים הנביאה. דיבר על מרים הנביאה ועל כוח החיים של מרים הנביאה, שהיא בזכותה באה באר. באר מים חיים, ואין מים אלא תורה. הנה, זה סוגר את המעגל לכאן, לאף שרב צדוק לא כתב את זה כאן. הוא ייצג את מרים דרך חור, דרך הבן שלה. למה? כדי לחבר את זה לזרועות של משה, בסדר? של לאהרון וחור שמחזיקים את זרועותיו. כאילו חור זה מרים שמחזיקה את זרועותיו של זה. פשוט לא היה מחיצה לשים שם, אז מרים אחותו. עכשיו הוא הולך על הפצצה השלישית, ומה נחשום בן אבינדב קשור לעניין? חוץ מזה שהוא אביסה למשפוחה, כמו שאומרים בתימנים. Okay. ואמרי לה נחשון בן אבינדב, כאילו במקום חור, תוציא את חור, תחסיר את נחשון בן אבינדב. למה? אומר, דנחשון היה דרוע דשמאלה. נחשון הוא גם אישיות שקשורה לאותה עבודה של תורה שבעל פה, של צד שמאל, של מבנים, חלוקות, חוקים. איך? שימו לב, הוא מסביר את זה ממקום אחר לגמרי. והוא שממנו יצא משיח. ועיקר התגלות תורה שבעל פה יהיה על ידי משיח. משיח בא לא בשביל להרוג את הערבים, לא בשביל לבנות בית המקדש, בשביל לגלות את עומק התורה הכי עליון שהאדם יכול לגלות. מה שהוא קורא, התגלות תורה שבעל פה. ליישב תיקו, נכון. כמו שכתוב במדרש, כל התורה שאתה למד בעולם הזה, והתורה שאתה למד זה תמיד תורה שבעל פה, הבל הוא לפני תורה שבעולם הבא. עולם הבא זה לא עולם הנשמות, אלא כדרך המקובלים, והיינו ימות המשיח, כמו שכתב המתנות כהונה. ועכשיו שימו לב לפצצה, ומשיח גימטרי הנחש. וואי,
המם והיוד של המשיח זה ביחד נון. שין והחד ביחד נחש. תזה ואנטי תזה. הנחש זה הקלקול, הוא הנחש, הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות. הוא זה שהצליח להתגנב לגן עדן ולחדור לנפשו של אדם הראשון, לגרום לו לאכול מעץ הדעת טוב ורע, להפסיק את הדבקות שלו בעץ החיים ולשלוח אותנו למסע המטורף שאנחנו נמצאים בו, זה כמה אלפי שנים, של הניסיון לנצח את הרע בתוכנו ובמציאות. המשיח זה התיקון של הנחש. לכן זה אותם אותיות, אבל שהן מתפרקות. ומתפרקות למי? לבינה. נון, זה שערי בינה. נון שערי בינה, ונהיה משיח. כמו שכתוב במדרש, כל התורה, משיח גימטרי הנחש, שהוא המשיח, יתקן כל הפגם הראשון. הפגם הראשון נקרא אתיו של נחש, מה שנגרם בגלל הנחש. כי ישי, שהוא אבי דוד, שהוא המקור למשיח בן דוד, נקרא נחש, על שם שבעתיו של נחש מת. ומשיח גימטרי הנחש, על שהוא יתקן כל הפגם אתיו של נחש, ונחשון נקרא נחשון גם כן, על שם המשיח שיצא ממנו. נחש, נחשון, נחש, שון. נחש קטן. נחשון, כמו אישון. מה זה אישון? איש, אתה מסתכל על מישהו, אתה רואה אותו בתוך האישון. הפוך. לכן קוראים לזה אישון, זה האיש הקטן שרואים בתוך עין. אותו דבר, שבת, שבתון. שבת מוקטנת, שבתון, גם החגים הם שבתון. שבת מוקטנת, אותו דבר, משיכון. נחשון, הרב צדו כותב, סגל, כתוב. ונחשון נקרא נחשון גם כן על שם משיח, שגימטריה נחש, ואותיות ואבנון, הוא להקטין כמו אישון מאיש. נחשון זה ההופעה הקטנה שממנה עציד להוציא המשיח. הנחש מוקטן, וממנו יצא בענק הנחש המתוקן, קרי המשיח. לכן הדביקו לכאן את נחשון בן עמינדב. החלופה של חור, המדרש הזוהר לא סתם אומר, לא סתם הוא זרק את זה על נחשון. כי נחשון הוא עוד דמות שהיא מייצגת את התהליך של איך אנחנו לוקחים את האור הגדול של התורה, את האור הגדול של משה, ודרך העבודה שלנו, דרך הפה שלנו, דרך הלימוד שלנו, מתקנים את כל המציאות, כולל את חטא אדם הראשון, ומתקנים את חטאו של נחש. המשיח, המשיחיות, זה שכל כך אוהבים ללכלך עליה, בכל הזה, כל מי שאין לו מה להגיד, אומר, הם משיחיים. עכשיו, זה הסטייל החדש של כל האלופים, ושל ליברמן, ושל מי הכוכב הנוסף שם, עם המשיחיים, משחיים, אין להם מה להגיד, כל הקונספציה קרסה, אז לא, הקונספציה קרסה, אנחנו טעינו, אבל הם משיחיים, זה הפתרון עכשיו, אין לך מה להגיד, כי הקונספציה קרסה, אז מה תגיד? משיחיים, סמוטריץ' משיחי, ליברמן אומר הם משיחיים, יאיר גולן אומר משיחיים, עכשיו כל אחד הוא כאילו, הוא לא, יש מנטרות שאתה צריך להגיד כדי להראות שאתה נאור, ועכשיו המנטרה החדשה זה הם משיחיים, ולכן צריך להיזהר מהם. לא משנה שקונספציית הנאורות והליברליות והאירופה וכל ההמצאות שכאילו אפשר, צרפת יכולה להיות פה במזרח התיכון של שמעון פרס, קרסה לגמרי. הכל התרסק, כל דמיונות, כל הדמיונות שלו מאוסלו ועד היום. הכל קרס. בסדר? הכל קרס. אבל אנחנו לא טועים. הם משיחיים. משיחיות משמעותה משיחיות, זה הקונספציה שקסה, תתבלבלו, לא הקונספציה של ארון חליבה, ולא הקונספציה של החמאס מורתע, זה רק הזרוע בקצה, זה התוצר, הקונספציה שקרסה, זה קונספציית אוסלו, זה אפילו לא אוסלו, זה קונספציית, אני אספר לעצמי סיפור, וסיפור על המציאות, ואני אתעלם מהמציאות, ואני אגיד שהיא לא ככה, וזה, לכן, האנשים המובילים של לא כל הקונספציה, של התרבות הזאת, זה מספרי סיפורים, זה עמוס עוז, זה דוד גרוסמן, זה מספרי סיפורים, זה סופרים, זה לא אנשי רוח, זה לא אנשי אמת, זה לא אנשי תוכן, זה לא אנשי מהות, זה אנשי סיפורים, הם כותבים סיפורים, זה אנשי הרוח, כי זה תרבות שהיא מספרת לעצמה סיפורים, מספרת לעצמה סיפורים, והיא חושבת שאם היא איך שהיא תדבר על המציאות ותעצב אותה, אז המציאות תשחק לזה, ופתאום באים חולי נפש נאצים, ומגלים לה שזה לא ככה.
וגם אז, אחרי שחטפה את המכה, אז חודש דוד רוסמן סותם את הפה, על חודש אחרי זה הוא ממשיך ללהג את אותם דברים. עוד פעם הקנאים, עוד פעם משיחיים, עוד פעם צריך לעשות שלום, עוד פעם זה, אולי כן אפשרי, כאילו לא קרה כלום. זה משיחיות של שקר. זה משיחיות של שקר, והקצה, ארון חליבה והמן, זה רק הזרוע הביצועית של הדבר הזה. שעכשיו רק נחשף כמה עולם של, של, של דמיונות, שפשוט החיל שאמור להיות בנוי כולו על איפכא מסתברא, ועל לבדוק מכל הכיוונים, ועל לחשוב מחוץ לקופסה, כלום בפיתה. כלום בפיתה, כי זה לא, זה, אבל זה לא מתחיל ממנו. זה כל הסדרה העליונה של הצבא, ומעליה זה קונספציה תרבותית שלמה ששימון פרס הוא המנוע המרכזי שלה. בלהמציא כאילו יהיה פה שלום וכאילו יהיה פה מזרח תיכון חדש וכאילו והכל, וכל מי שלא מסכים עם זה אז הוא אאוט בכלל. זה קונספציה שלמה, ובינתיים ערפאת מתחמש והשב"כ אומר לו את זה והכל מעלימים, הכל לא לא והכל לכל דבר נותנים הסברים, עד שזה מתפוצץ לך בפנים, כמו תמיד בחיים. זה משיחיות שקר פר אקסלנס. זה משיחיות שקר. זה משיחיות שקר. יאיר גולן וליברמן וכל האלופים האלה שמדברים על משיחים משיחים, אלה משיחי שקר שהקונספציה התנפצה להם בפנים. כל הדמיונות, האוסלו והשלום המדומיין, והם ממשיכים לפול הפוסל במומו פוסל, ממשיכים להאשים אנשים אחרים במשיחיות. אחרי שהביאו אותנו אחרי ה-30 שנה, אני יודע כמה, של משיחיות שקר אל האסון הזה, צריך לומר בסיועו של ביבי, שבמקום לנשום עמוק ולהיכנס לעזה כבר לפני 10 שנים, כל הזמן פחד ממה יגידו, ואפשר להבין אותו שכולם תוכנים אותו ככה, ויאשימו אותו שהוא הרג מאות חיילים בגלל פוליטיקה, אז ככה זה נראה. השם ירחם. השם ירחם זה קונספציה תרבותית בכלל, לא צבא, לא, לא מודיעינית, זה רק הקצה, לא צבאית, זה רק קומת ביניים. ואפילו לא פוליטית, שלום או לא שלום, זה קונספציה תרבותית שהיא חיה בעולם מדומיין. חושבת שאם היא תהיה ליברלית, אז כל העולם מסתדר מסביבה וכולם יהיו יפה נפש כמוה, והרעים פתאום יהיו נחמדים. דאעש מגלה שלא ככה, חמאס מגלה שלא ככה, וזה לא רק פה, זה גם באירופה. גם באירופה, עד שלא ערפו שם הראשים וזה וזה, אז הצרפתים לא התחילו לגרש. כמעט השמאל עלה שם, כמעט. הימין, סליחה. השמאל עלה, כמעט הימין עלה. אוי לי מזה ואוי לי מאלה, השם ירחם. איך הגענו לזה מנחשון? כי נחשון, נחש, שון, נחשון, נחשון, נחש קטן. אבל לא נחש במובן הרע שלו, אלא ההפך. זה הכוח שינצח את הנחש ויביא את המשיח. מתחיל בקטון, והקטון יהיה לאלה, והחריתך יסגה מאוד. הרבבתי פה שני פסוקים. בסדר? זה הרחבה. זה הכוח, אבל תראו שהוא אומר, נחשון, כמו חור, זה לא הימין, זה לא החסד, זה לא השפע, זה השמאל. זה הזרוע השמאלית של משה רבנו, שהוא ההופעה של יעקב אבינו. זה איך אתה דרך המציאות, בפרטים הקטנים שלה, בעמל היומיומי שלה, בפירוק המציאות, והתיקון שלה, איך אתה הופך נחש למשיח. זה האירוע, זה הסיפור שאנחנו עכשיו. הגמרא אומרת, או הזרוע השמאלית זה חור, כאילו ההופעה של מרים, אם לא חור, נחשון. שזה שתי ורסיות של אותו דבר. סיכום, מה שאמרנו עד פה, המיפוי שעשה פה רב צדוק לדמויות של לדמויות המדבר שיוצאות, יורדות מהבמה אחת אחרי השנייה בפרשיות שלנו, בסדר? הם הראש שלהם זה יעקב ומשה, יעקב מלבר, משה מבפנים. תמיד גם יעקב וגם משה אתה צריך ימין ושמאל, חסד וגבורה, שפע וגבולות וחוקים ועבודה פרטנית אנושית, בסדר? ראינו את זה מקודם למעלה ב-70 פנים של התורה ביין, באהבה והיראה, אברהם ויצחק, גבורה ויראה, בחלק הראשון של הקידוש, ועכשיו הוא יישם את זה על המדבר. משה מייצג את יעקב,
אהרון וחור סלש נחשון ונחשון בן עמינדב, הם מייצגים את אברהם ויצחק, את החסד והגבורה, את תורה שבכתב ותורה שבעל פה. עכשיו יסבור את המעגל ויסביר, אז למה אין יין בסעודה שלישית? אני מדלג על החלק האחרון של ג', וזה העניין שבשתי סעודות ראשונות של שבת, שהם כנגד אברהם ויצחק, צריך קידוש על היין. היין שזה גימטריה 70, 70 פנים לתורה, הופעת כל הפנים של התורה שבעל פה על ידי עבודת האדם, שהם כנגד תרי גוונין דיין, חסד ויראה, חיבר וסומה, כמו שכתוב בזוהר הקדוש. למה? דבעי בקולה, שצריך בקולם להתערה, להתעורר מילה בעובדה או במילה, שצריך לעורר או במעשה או בדיבור. ואז יוכלו לזכות לאור תורה שבעל פה שהוא רוח הקודש, כמו שאמרנו למעלה. מה שאין כן בסעודה שלישית, שהיא לא כנגד יצחק ליל שבת, היא לא כנגד אברהם שבת בבוקר, היא כנגד יעקב אבינו, עליו השלום, שהוא בחינת שמש, והיינו אור שורש תורה שבעל פה. תראו איזו הגדרה מרתקת למושג שמש בעולם הרוחני. אור שורש תורה שבעל פה, התוכן הרוחני של העומק השורשי של התורה שבכתב שהתגלה אלינו, כמו משה רבנו, שהיה גם כן בחינת שמש. לזה, לכן בסעודה שלישית, שימו לב מה המשמעות של הקידוש, אין מקום להתערותה על ידי היין. ולכן לא נתקן קידוש על היין. לקדש על היין זה להתעורר מלמטה. זה תורה שבעל פה. זה אהרון וחור. זה אברהם ויצחק בבחינת אהבה ויראה. שהם שני הגוונים של היין עם 70 הפנים. היין, כל העניין שלו זה לעורר אותך מלמטה. סעודה שלישית אין להתעורר מלמטה. זה הכל מלמעלה. זה יעקב אבינו. זה השמש. תראו, זה דבר מרתק. כי סעודה שלישית, מתי אוכלים אותה? כשהשמש שוקעת. כששוקעת השמש הפיזית, מתגלה השמש הרוחנית. תראו שזה, זה ממש מה שנמצא בפרשת ויצא. וילן שם, קיבה השמש, פיזית, משמעות קיבה השמש, שקעה השמש. רוחנית, מה? בא השמש, הופיע השמש, מתגלה השמש, האדם שהוא שמש, הוא מכיל את כל אור השם. אצל יעקב אבינו, השמש הפיזית שוקעת, השמש, האור, השמש האלוקי אנושי, מתגלה. הביטוי קיבה השמש הוא דו משמעי. בסדר? ולכן בסעודה השלישית שהיא על שמו, יצחק בליל שבת, אברהם, חסד, שפע, אור, אהבה, שבת בבוקר, מלא אור, גם חם. בסדר? סעודה שלישית, השמש שוקעת, כמו אז בפרשת ויצא. השמש שוקעת, קיבה השמש, באה השמש התוכן העליון. לכן זמן סעודה שלישית, זמן, איך קוראים לו? רעבה דרעבין, זה השמש. איוה. רעבה דרעבין מצידו. לכן משה, שהוא המייצג של יעקב, הוא נפטר בזמן הזה ברעבה דרעבין. בזמן רצון הרצונות, בזמן השמש. שהשמש הפיזית נעלמת, אבל מתגלה העוצמה של השמש הפנימית, השמש העליונה. זמן רעבה דרעבין. זה הזמן שמשה רבנו נפטר בו. למה? כי משה רבנו הוא יעקב. הוא יעקב מלבר. הוא כל התוכן הפנימי של יעקב, כפי שהוא מופיע במציאות כתורת השם. אבל התורה הזאת צריך לפרט אותה לחיים, לאנשים, לפרטים, אהרון וחור, אברהם ויצחק, חסד וגבורה, שתי זרועות. הסעודה שלישית לא עוסקים בזרועות, לא מקדשים עליהן. שתי הסעודות הראשונות, יצחק ואברהם, אהבה ויראה, שתי זרועות, אהרון וחור, בסדר? חסד ותורה שבעל פה, חסד ומרים, אהרון ומרים, אהרון ונחשון, בסדר? אתם רצים איתי? כל אלה זה בחינת תורה שבעל פה, זה בחינת יין. לכן הוא אמר בהתחלה שהתורה שבעל פה היא יינה דאורייטה. זה לא מילים, המצאות. זה הכוונה לומר, כמו שהיין הוא מעורר את הגוף הפיזי, מדליק אותו ויכול גם למסטל אותו,
ככה היין, התורה שבעל פה, העבודה הרוחנית, האלוקית, אנושית של האדם, היא מעוררת מלמטה, היא בונה, היא מניעה, היא מביאה את המשיח בסוף, נחשון. מנחשון לניצחון על הנחש. זה התורה שבעל פה. אבל יש זמן, סעודה שלישית, שבו כאילו משה רבנו מסתלק. מסתלק זה לא שהוא מת, הוא כאילו נראה לך שהוא מת פיזית, הוא עולה. שבו זה הסעודה של יעקב אבינו, קיבה השמש. השמש הפיזית אולי שוקעת, אבל ההערה האלוקית היא מגיעה לשיאה בסעודה השלישית הזו. לכן שירי נשמה ויתעילס הנפש, ממשיכים לתוך מוצאי שבת, זה לא סתם. כי זה נגיעה בשמש של יעקב. זה נגיעה בנצח של משה. זה נגיעה בציר הזה שהוא לא מתחיל מהמאמץ של היין שלנו מלמטה של התורה שבעל פה, אלא מהנוכחות האלוקית מצד השם יתברך. זה הסעודה השלישית, זה משה, זה יעקב, ועל הדרך למדנו שמרים וחור ונחשון הם דווקא מייצגים את הצד הזה של התורה שבעל פה. זקו וברוך.